Oui. Tu sais pas quoi? אנחנו פה? איפה אנחנו פה? כן, אור הקו. טוב. בעזרת השם, נתחיל חלק ב', הסתכלות פנימית, אור הקו. לא למדנו עד עכשיו את אור הקו? כן, התחלנו לדבר גם על זה. התחלנו לדבר שאחרי הזיווג דהקאה, הזיווג דהקאה שנעשה במסך דפה, זאת אומרת במלכות, במסך דפה, נעשה זיווג דהקאה, ואז כשהאור חוזר, מדפיס את האור ישר בכמות ובאיכות שהוא מסוגל לקבל, אז האור הזה, שזה אור דחוכמה מלובש באור דחסדים, נקרא אור הקו. ואור הקו הזה הוא שיעבור דרך מלכות דפה, דרך המסך דפה, וייכנס לתוך הגוף של הפרצוף. צריך לזכור שהתענוג הבא מהבורא נקרא אור ישר, אור דחוכמה. למה דווקא חוכמה? כי הוא נקרא אור דחיה, זה החיות, זה מטרת הבריאה, נקרא אור החוכמה. כולם בחוכמה עשית. זה לא בגלל החוכמה, הספירה של החוכמה. ברגע שאנחנו קוראים לספירה בשם מסוים, זה מקבל את ההתבטאות בכל מיני צורות. כשאני אומר כולם בחוכמה עשית, אני גם יכול להתכוון לספירת החוכמה. פה זה ספירת החוכמה? אני אומר אור החיה או אור החוכמה, אני מתקבל לרצון הבורא שהוא רוצה להחיות. הוא רוצה לברוא את העולמות כדי להחיות בני אדם וכדי שיהיה לו משכן בעולם הזה. נכון. וזה אותו אור שלמדנו בהתחלה? כן. זה אותו אור שמילא, האור העליון שמילא את כל המציאות, זה נקרא אור ישר או אור דחוכמה. דבר שני, האור העולה מהמסך, האור חוזר הזה, שנקרא לו עכשיו אור דחסדים, כן? שעולה ומדפיס את אור החוכמה באיזשהו דרגה, באיזושהי דרגה, הוא נקרא אור חוזר או אור דחסדים. וזה רצון הנברא, הנאצל. אור חוכמה זה רצון הבורא, האור חוזר או אור דחסדים זה רצון הנברא. כמה הוא מסוגל עכשיו לקבל על מנת להשפיע. האור המתקבל על מנת להשפיע זה אור דחוכמה מלובש באור דחסדים, והוא נקרא אור הקו. זה השילוב של אור דחוכמה עם אור דחסדים? כן. מה? כן. או שזה בגלל... לא, זה השילוב הזה, זאת אומרת, זה לא שילוב, זה... לא שילוב, בדיוק. לבוש. זה שילוב, לא שילוב. כן. הבנתי. אור דחוכמה, זאת אומרת, רצון הבורא מלובש ברצון הנאצל, הנברא. אור חסדים? זה אשר יוצא אור הקו. הוא נקרא אור הקו. וזה אור הקו, זה הראשון שמתגלה בעולם האק. כי בעולם אק מתגלה אור הקו. כי לפני כן לא היה לי בחינת קו. היה לי צמצום, אבל לא היה לי קו. הקו זה אדם קדמון. זה קבלת האור, זה העולם הראשון שבו קבלת האור נעשית בשיתוף פעולה עם הנאצל.
עכשיו, יש עוד דבר שאנחנו צריכים ללמוד, זה מעלה מטה שמאל ימין. נמצא כל הזמן בספרי קבלה את העניין של מעלה מטה, שמאל ימין, רוחב, אורך, ואנחנו לא בדיוק יודעים למה זה מתייחס, אז נעשה את זה פה בקצרה. אור ישר או אור דחוכמה נבחן למעלה מטה. הוא בא מהבורא יתברך למטה. וזה נקרא גם כן לאורך. כששומעים את המילה אורך, זאת אומרת זה בא מלמעלה למטה, זה האורך. כשאנחנו מדברים על אור דחסדים, שבא ממטה למעלה, כן? אנחנו נבחין אותו שהוא הולך לרוחב, ימין ושמאל. אם אנחנו מסתכלים פה על התחשים, זה אור דחסדים שמלביש את אור דחוכמה. אור דחוכמה הולך לאורך, אור דחסדים הולך לרוחב. ולמה הולך לרוחב? רק שנייה. הוא מרובע. רוחב זה מלשון רוחב לב. זאת אומרת, כמה אני רוצה להתקרב לבורא יתברך. לכן הוא נקרא הולך ימין שמאל. אם הוא הולך לימין זה רוצה להתקרב, הוא הולך לשמאל הוא מתקטר. נלמד את זה. וזה שאמרו חז"ל שהעתידים המתים לקום לתחייה, סליחה, עוד לא הגענו לזה. שניהם ישמשו לי לבניית חתכים. זה מה שאנחנו נקרא לזה היושר. וזה חתכים אינסופיים לצורך מילוי העיגול. זו המטרה שלנו למלא את העיגול. את העיגול, את העיגולים, לא משנה. זאת אומרת, אנחנו עושים דברים, תורה ומזוות, אנחנו בונים איזה חתך כלשהו, כל אחד לפי מדרגה שלו. וכמה שאנחנו ממלאים על ידי חתכים כאלה, אנחנו ממלאים את העיגול שזה המטרה שלנו. אבל מאחר ולא ניתן יהיה למלא את העיגול לגמרי, כי תמיד יישאר בנו שאריות שרצון לקבל, כי זה הטבע שלנו, וכמה שנשתדל אף פעם לא יהיה לנו כלים של השפעה זכים עד מאוד. אז זה נקרא שאי אפשר לרבע את המעגל. למה? תמיד יישארו כתבות כאלה פה ושם, ואותם צריך למלא. מי ימלא? אנחנו לא מסוגלים. לכן כתוב שעתיד הקדוש ברוך הוא להחיות את המתים ולהקים אותם במומם וירפם. מה זה ירפם? ירפא את הקטעים האלה. רק הקדוש ברוך הוא יכול. לכן בתחיית המתים כולם יקומו במומם. לכולם מום. המום זה הרצון לקבל לעצמי, האגואיזם. והקדוש ברוך הוא יחיה אותנו בעזרת השם, הוא ירפא את המום הזה. רק את זה? מה? רק את המום הזה? כן, זה משהו. המשולשים הקטנים האלה? כן. זה הכל? יש כאלה שיש לכם רק אחד. מי שזיכר את הרצון לקבל שלו ועל מנת להשפיח הרבה מאוד, אז לא יהיה הרבה מה לרפא. אבל מי שלא זיכר כמעט,
צריך לרפא הרבה. עכשיו, כל עניין של תריית המתים שלו, זה מובא בגמרא, אני לא זוכר שמו, הוא היה סגי נאור, והוא ישב... או רב יוסף. הוא ישב מה ש... בארבע אמותיו של הלכה, והוא היה לומד בבית כנסת. ושאלו אותו למה הוא לומד בבית כנסת, בבית כנסת זה להתפלל, זה לא ללמוד. אז אמרו, בגלל שהוא סגי נאור, הוא לא מפריע, והוא פה יושב ואין שום בעיה. ויש דיון בגמרא על זה, ואחר כך הגמרא מביאה שהוא ידע מי יקום לתחייה. הוא, לא אחרים. לא אחרים, הוא ידע מי יקום, הנשמה שלו באיזה גוף היא תקום. זאת אומרת, הוא ידע שהוא לא יקום לתחייה. זאת אומרת, הגוף שלו לא יקום לתחייה, הוא יקום, הוא, הנשמה שלו. אבל תהיה מלובשת בגוף אחר, והוא מאוד שמח. בגוף אחר שרואה גם. גוף אחר, זאת אומרת, הנשמה שלו היא לא תקום לתחייה בלבוש הנוכחי כמו שיש לו עכשיו. והוא מאוד שמח. הוא היה בדרגה, הוא היה תנא, לא זוכר בדיוק. והוא יודע שהוא בעצמו, הגוף שלו לא יחזור, לא יקום לתחייה. אלא שהוא יקום בגוף אחר. מאוד מעניין ונותן הרבה מחשבות. בואו נמשיך בלימוד. הפרצוף, למדנו את זה, לא? לא. שלום. לא. כללית כן, אבל כדי לחזור. הפרצוף, מה זה פרצוף? הבעל הסולם מגדיר את זה, זה 10 ספירות זו למטה מזו. הבאות על ידי עליית מלכות למאציל, נקרא פרצוף. אם אני לוקח 10 ספירות, זו למטה מזו, ומתי זה הפרצוף מתגלה? כאשר יש עלייה של המלכות למאציל. מה זה אומר? אבל זה עולמות וזה 4 עולמות הביאה וזה 10 ספירות. אז איך זה מתקשר? מלכות למאציל זה אצילות, לא? למה? אז מה זה מאציל? מלכות. מלכות זה... על ידי מלכות למאציל. כן. איך? לאן היא עולה? למאציל. אם תיתן לי להסביר, אני אסביר. כשאני מסתכל פה על התחשיב הזה של הפרצוף, אני רואה ראש, תוך, סוף. בכל חלק פה יש מלכות. יש מלכות דפה, זה המלכות דראש, סליחה, איפה שהפה, המלכות דראש, הטבור נמצא מלכות דתוך, וסיום רגלין זה מלכות דסוף. הראש הוא החלק בפרצוף שבו מתבצע חשבון. וברגע שיש חשבון, הפה הזה נפתח, מתרחב, מיני ובה, זאת אומרת ממנו ולתוכו, הוא נמצא פה עכשיו, אם תסתכלו על האצבעות שלי, נמצא פה, ואז זה נפתח, כן? וזה הופך להיות 10 ספירות של המלכות. 10 ספירות של המלכות דראש.
ופה זה הבחינה העשירית של המלכות שנפתחה. וזה נקרא טבור. זה נקרא? טבור. טבור אגן השיער. הפופיק. זאת אומרת, כאשר האור נכנס פה, מלובש, האור ישר, נכנס מלובש באור חוזר, יורד בתוך הגוף, הוא מגיע עד לפרינה ד' של המלכות הזו. זה כאילו המלכות הזו, הפה שלה נפתח עד למטה, עד שאיפה שהוא מסוגל לקבל על מנת להשפיע. מתחת לזה הוא לא יכול, יש מסך נוסף בו. מתחת לזה לא מקבל. ברגע שיהיה ביטוש, ואנחנו נלמד על הביטוש, זאת אומרת המחלוקת שיש פה, האם להישאר במצב כזה, או לקבל יותר. כי פה היא לא מקבלת 100%. היא מקבלת במנת להשפיע נגיד 20%. ו80% נשאר בחוץ. אז יש מחלוקת עכשיו, יש ויכוח ביני לבין עצמי. למה רק היא מקבלת רק 80%? כי פה הוא החליט לקבל רק 20% מהאור. העני שיושב על יד השולחן, שבעל הבית הפציר בו ושכנע אותו לאכול, הוא אמר אני אוכל, אבל רק מה שאני מסוגל להשפיע נחת רוח לבעל הבית. אם אני אוכל להנאתי, זה ייכנס לפה. ופה אסור לקבל, כי זה לקבל בענות לקבל. זה להנאתי. פה זה לעשות נחת רוח. אז ברגע שיש ביטוש, והאור המקיף, אור הזה שיצא החוצה, כן? ונכנס רק חלק ממנו, אז החלק הזה כביכול, עכשיו הוא יבוא לפה מבחוץ ויגיד, מה איתי? מחשבת הבריאה שתקבל 100%, לא רק 20. ואז הוא ישכנע אותו, ואז כביכול, הנאצל פה, הוא משנה את הגישה שלו, ומנסה משהו אחר. ואז מה יוצא? שזה יוצא החוצה, כאילו. זה פרינת המעציל, הפה פרינת המעציל של הטבור. ואז האור כאילו חוזר להתחלה, למעציל. וזה הכל במלכות. הכל במלכות. לא הבנתי את מה שאתה אומר. זה הכל במלכות. הכל במלכות, בוודאי שהכל במלכות. אבל לא אמרנו שבמלכות היא לא יכולה לקבל, כי היא האחרונה? כן, המלכות פה בסוף היא לא מקבלת. רק פה, בסוף, אתה רואה כתוב סוף. פה היא עושה סוף לאור. בשלוש הפרינות הראשונות שלה היא מקבלת. דרך אגב. בכל הכחול לא נכנס. לא. פה זה נקרא הראש וזה התוך. נכון. פה היא מקבלת בראש, אין לה בעיה. בתוך היא מקבלת על ידי ליבוש של אור דחסדים, אז גם אין לה בעיה. אוקיי? פה אין לה ליבוש, והיא מפחדת פה ליפול בפיתוי ולהתחיל לקבל על מנת לקבל. ופה היא לא רוצה. אם הייתה מקבלת בכל זה, היא הייתה חוזרת למצב שהייתה באינסוף. זו החלטה לקבל בתוך קו, זאת אומרת, רק פה. כאשר פה הראש, זה מה שציירנו מקודם, שזה הראש של העיגולים.
וזה החלק של הקו שנמצא בתוך העיגול. זה. כי אמרנו שהראש הקו והעיגול הם משתווים. אבל ההקאה זה זיווג דקה. זה כן. לא נעשה בפה? כן, נעשה פה. אז מה זה הביטוש הזה שבחוץ? שאלה טובה, אנחנו נראה עוד מעט את זה. תכף נראה את זה. בקיצור, אני אגיד לך שהביטוש, השכנוע לא צריך להיות פה. השכנוע הוא ביני לביני. בין מה שאני קיבלתי ומה שלא רציתי לקבל. אז זה כאילו מה שלא רציתי לקבל מנסה לשכנע אותי. למה אני לא? ואיך זה מסביר את העניין של הפרצוף? ברגע שזה עולה למעלה, אז אני מגלה, איפה זה? אני כבר לא זוכר איפה הדפים, כי אני עובד על כמה ערוצים. פה. זאת אומרת, השאלה שאתה שואל היא פה. כמה עמוד וחצי אחר כך. אבל הפרצוף זה פה? זה גם פה מסביר מה זה פרצוף? הפרצוף זה ראש תוך סוף. לא, אבל מה שכתוב לבד, עד שהמלכות עולה, איפה זה כתוב? מה זה אומר? המלכות, אמרנו שפה ברגע שזיווג בהכאה, המלכות נפתחת. מיני ובי, מתרחבת. אז האפור זה המאציל? לא. מה? חבר'ה, תפסיקו להסתכל על התמונות. איך? תנסו לחשוב. לא דרך התמונות, דרך הראש. כתוב שהמלכות עולה למאציל. המלכות היא פה עכשיו, נכון? נכון. היא הייתה פה. או, המלכות אז איך היא הייתה בפה. לאן היא עולה למאציל? הפה נפתח, המלכות ירדה עד לפה. נכון? הייתה פה כבר מלכות טבור. לא, לא הייתה. אתה אמרת שיש מלכות בכל חלק. המלכות בפה מתרחבת, ואז נקרא, הבחינה שלה, כשהיא מתרחבת, נקראת עכשיו טבור. זה כאילו, הרצון שלי עכשיו הוא פה. אבל זה רצון שהוא על בסיס מה שהחלטתי בפה. שאני מקבל רק חלק מאור ישר מלובש בחסדים. וזה נקרא שזה מתלבש בי, אני קיבלתי את זה עכשיו. אבל ברגע שמתעוררת אפשרות אחרת, זה כאילו אני חוזר בי. שי, אני חוזר בי, זה כאילו המלכות פה, הטבור, כן? הוא נסגר בחזרה. זה נקרא שהמלכות עולה בחזרה למאציל. ומה זה נקרא מאציל פה? כי מבחינת הפה זה מי שהחליט, אז הוא נקרא המאציל, המלך. לזה בדיוק התכוונתי. ברגע שהוא מתלבט... זה נקרא המאציל. פה, מבחינת התמבוק שאומרים אנחנו רואים את זה דרך תרשים לא מדויק כמו התרשים למטה, אז חכו, אנחנו נגיע למטה, נדבר על זה. למה זה נקרא פרצוף? למה זה נקרא פרצוף? כי עכשיו אנחנו נלמד דרך פרצופים ולא דרך ספירות. בסדר, אבל למה, מה ההגדרה של פרצוף? ההגדרה של פרצוף זה שהעשר ספירות עכשיו מחולקות לצורה שונה. לא נלמד יותר על גר, זת, אלא נלמד על ראש, תוך, סוף. זאת אומרת, מחלקים את העשר ספירות עכשיו למבט שונה. וכשאני אדבר על ראש, אני אדבר על 10 ספירות בראש. וכשאני אדבר על תוך, אני אדבר על 10 ספירות בתוך.
אני מדבר על סוף, אני מדבר על 10 ספירות בסוף. זאת אומרת, לקחתי את המבט שהיה לי עכשיו, ופירקתי אותו עכשיו לעוד יותר קטן. במקום גר, פה, במקום גר, זה 3 ספירות סך הכל, אני מחלק את זה ל10. זאת אומרת, הפוקוס שלי עכשיו יותר פנימה. וזה נקרא פרצוף. ונראה גם שהספירות הפנימיות הם יקראו בשמות אחרים. למדנו את זה. שהכתר הוא יקרא עתיק יומין וגם אריך, וזה אבא ואמא, וזה זון הגדולים, זון הקטנים. זה אנחנו נלמד לעומק את הדברים האלה שנמצאים פה. עכשיו אנחנו לומדים תורת הפרצופים. פה למעשה כתוב הכל. אה? פה בשלוש שורות האלה למעשה יש לך את כל בצמצות. נכון. מלכות דראש, מלכות דתוך, מלכות דסוף. נכון. לא, מלכות דראש זה בפה. מלכות דתוך, מלכות דסוף. זהו, מלכות דראש זה הפה, מלכות דתוך זה בטבור, ומלכות דסוף ברגליים. כן. אז זה למעשה כבר לא פרצוף, זה למעשה כל הגוף. כן. עד סוף הרגליים. מסר דראש נמצא בפה. מסר דראש זה נמצא באופן קבוע במלכות דראש במקום הפה. ועל כן נקרא מסך דפה. זה מסר דפה. ופה תמיד יעשו הזיווגים דהקאה. הזיווגים דהקאה זה דבר תדיר. כל הזמן יש זיווג דהקאה, וכל הזמן על בחינה אחרת. אנחנו עושים את זה מיום יום, רק שאנחנו לא מרגישים. אני רוצה, זה משהו לא, אני אקרא משהו אחר, לא, אני עושה עוד פעם זיווג דקה, ועוד פעם זיווג דקה, עוד פעם כן, לא, לא, כן, כן, לא, לא, כן, כל הזמן. זה המערכות השיקולים שלנו. כבר ידעת שברגע שמתגלה איזשהו רצון בנאצל, לא משנה מתי, לא משנה איפה, יש רצון, האור מגיע. אין כפייה דתית ברוחניות. אתה לא רוצה לקבל, אתה לא מקבל. אתה רוצה לקבל, אתה מקבל. איך שאתה מראה שאתה רוצה לקבל, הכל האור מגיע. עכשיו תבחר מה שאתה רוצה. וזה השיתוף פעולה בין הבורא לנברא. בגלל זה אמר לנו פעם הרב, אם בן אדם הולך לבית הכנסת והוא חושב שהוא מבקש, תן לי את זה, תן לי את זה, תן לי את זה, אז אני אגיד לו, מה תצעק אליי? תיסעו. למה אתה מבקש? הכל פה לפניך, הכל ישנו, רק תיקח. אבל שאלה, איך תיקח? וזה אנחנו קובעים. כבר ידעת... סליחה? השאלה היא באמת איך תיקח או איך תחזיר. איך תיקח? אתה כבר מקבל, זה פתוח. איך תיקח זה, האם תיקח את זה בקדושה או תיקח את זה בטומאה, זה הכל. בדיוק. עכשיו מתחילים ללמוד. ברוך השם. כבר ידעת שברגע שמתגלה איזשהו רצון בנאצל, מיד מתפשט האור ישר, כדי למלא אותו. יש רצון, יש אור, מגיע אור. אבל איך תיקח את זה? מי עושה את זה? המסך. הוא אומר, רגע,
ניסית פעם לתת לתינוק לשתות עם זרנוג של מכבי אש? הוא יתפוצץ. הוא לא מסוגל לשתות זה עם זה של תחנת דלק. תשים לו בפה ואודרוב. אתה צריך לתת לו בצורה מדודה, כמה שהוא מסוגל לקבל. לכן המסך אומר, רגע, סגור את הברז. אני אגיד לך כמה לתת. אך המסך דפה שבראש הפרצוף דוחה אותו. ובשלב זה המלכות עושה חשבון על איזה כמות של אור מתוך סך הכל האור הרוצה להיכנס לתוכה, תקבלתה לשם שמיים, ועל מנת להשפיע. כמה היא מסוגלת לקבל בקדושה? מעלה את האור חוזר. בהתאם לחשבון זה המסך דפה מעלה אור חוזר. זה האור הישר והאור החוזר. זה מעלה אור חוזר. פה למעשה האור חוזר מדפיס את האור ישר מלמטה למעלה. ולא כמו שמופיע בציור זה כאילו האור, כי זה למה ציירתי את זה ככה? כי זה אנחנו נלמד, קוראים לזה אור חוזר היורד. זה לא זה. זה אור חוזר היורד. מה שאנחנו לומדים עכשיו, שהאור חוזר שציינתי אותו פה, כאילו הוא עולה מלמטה למעלה ומדפיס איפה שהוא רוצה, איפה שהוא מסוגל. זאת אומרת, זה הכמות שהוא רוצה לקבל. זה הכמות שהוא רוצה לקבל. בדיוק. ושניהם ביחד נכנסים פה. בהתאם לחשבון הזה המסך דפה מעלה או חוזר שהוא הכלי החדש, זה החוק החדש, זה הרצון החדש, כלי זה רצון. עכשיו היא רוצה לקבל, זה נכון, היא לא צריכה לעבוד על הכלי של קבלה שלה, יש לה מלא. היא צריכה לעבוד על כלי השפעה. לכן האור חוזר הוא הכלי השפעה שעכשיו היא משתמשת בו. זה הכלי החדש. הוא מדפיס את האור ישר ויורד. דהיינו הרצון החדש של קבלה על מנת להשפיע. כדי להדפיס בכוח אבל. מה זה בכוח? יהושע אתה שקט היום. מה זה להדפיס בכוח? שלום. התנגדות של המסך. מה זה בכוח? בכוח זה לא בכוח. זה ההתנגדות של המסך, הכוח של המסך. פה זה בכוח ופה זה בפועל. בכוח זה מחשבתי עדיין. כשאני אומר הוא מדפיס בכוח, זאת אומרת זה התקשרות. זה התקשרות בלבד. זה מחשבתי. זה נקרא בכוח. כשאני מקבל בפועל בגוף, זה נקרא התלבשות. ומה זה נקרא בכוח? בכוח זה פה. איך זה נקרא? התקשרות. זאת אומרת, וורט. הוא מנסה עכשיו, אתה מנסה עכשיו איזה חשיבה שלך, אתה מנסה איזה רצון כלשהו שלך, זה עדיין במחשבתי. כשהחלטת והפה שלך נפתח, זה נקרא התלבשות, זה נקרא בפועל. זה מה שקיבלת בפועל. אנחנו עושים את זה שש כי אנחנו מדברים בשפה
גרנדיוזית, אבל זה כל כך פשוט, שאנחנו עושים את זה רגע, שעה. אתה הולך לספרייה, ואתה רוצה להחליט איזה ספר ללמוד עכשיו. אתה מסתכל על כמה ספרים וכמה זה התקשרויות. אתה מתקשר עם הספר הזה, ואתה מתקשר עם הספר הזה, לא, את זה אני אקח את זה, לא, זה יותר מדי כבד, לא. ואחר כך החלטת ללמוד על ספר מסוים, וזה הופך להיות שלך, כי אתה לומד ממנו עכשיו, וזה מתלבש אצלך. מקודם רק בדקת, זה נקרא התקשרות. טוב. איפה אנחנו? תכף נגמור את הקטע הזה, קטן. בהתאם לחשבון זה, המסר דפה מעלה או חוזר, שהוא הכלי החדש, דהיינו הרצון החדש לקבל על מנת להשפיע, כדי להדפיס בכוח, אמרנו, מה זה בכוח? בראש הפרצוף, את האור הישר בבחינת שורשי כלים. למה שורשי כלים? למה לא כלי? כי זה בראש. כי זה בכוח. עוד לא נפלה החלטה, כן? כי החלטתי לקחת את הספר הזה. בסדר? אבל עוד לא למדתי ממנו. רק כשאני אכניס אותו לפה וזה ירד, זה יקרה בפועל. זה ברור? כן. אפשר להציע הצעה? סליחה? אני מציע הצעה כדי שזה יהיה מובן שיש פה משהו משמעותי, כי עד עכשיו לא הבנתי את זה כשקראתי. הייתי עושה כאילו כדי להדפיס בכוח קו מתחת לכוח, במקום פסיק הייתי עושה קו אמצעי. מה שאומר בראש הפרצוף האור הישר מבחינת שורשי כלים. ואז נותן דגש למושג בכוח ולמושג בפועל. אוקיי. כוח זה נקרא, כל מה שבראש זה בכוח. פה כתוב, אור הפנימי. לא, למה זה נקרא בכוח? כוח כי זה עדיין במחשבה. בספר, לא בפועל. בתהילים אנחנו לומדים שמה? כל השם בכוח. זה לא שהוא מפיל את זה עליך בכוח, לא. בכוח המקבל. זאת אומרת, לפי רצון המקבל. מה שיש לך בראש זה הרצון שלך בכוח. זה הכוח שלך. מה זה לא בכוח השם? מה? מה זה לא בכוח השם? זה לא בכוח השם, כל השם בכוח, זאת אומרת, מי ששומע אותו, את לא, כל השם... יש לך כל השם בכוח, כן, מצד שני, כל השם בכוח שלך. אצל אליהו הנביא לא בכוח השם. לא יודע. אליהו הנביא. לא חשבתי על זה, זה... מה אמרת עוד פעם? סליחה שלמה? מה? מה אמרת? שי. מה אמרת עוד הפעם? אמרתי שיש שם, שאליהו הנביא בא, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, הפרו בריתך, הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא ברוח השם, לא בזה השם, אלא גם לא בכוח. השם רק בשקט, בדממה. זה לא קשור, אבל. אז זה מה שאני שואל, אז מה זה הכוח? זה לא קשור לרעיון הזה. זה מחשבה. לא, הרעיון של כל השם בכוח המקבל. זאת אומרת, לפי הרצון של המקבל. אם אתה רוצה לשמוע את כל השם, אתה שומע אותו. אתה לא רוצה לשמוע, אתה לא שומע אותו. זה הכל תלוי בך. הכל השם הוא ישנו. אתה מקבל את זה, אז זה בפועל. לא מקבל.
אני לא מקבל, בינתיים אני לא מקבל, בינתיים אני חושב על זה, זה מחשבתי. אבל כשכבר קיבלת, וכשהחלטתי לקבל, אז אבל אני זה פשוט. מקבל, זה הופך להיות שלי. אז זה בפועל. זה בפועל, חזק מאוד. אני בכל זאת חושב שהמשפט שאמרת מאליהו הנביא כן קשור, כי הקדוש ברוך הוא נותן ביקורת לאליהו הנביא, אתה לא יכול לבוא בעוצמות כאלה שאתה גורם להם לשבירות הכלים, הם לא יכולים להתפתח מזה. תבוא בכוח שלהם, לא בכוח שלי. לא שאני נגלה אליך כנביא, דבר אליהם, הם לא נביאים, אין להם כוח להיות בעוצמות האלו. אני חושב שזה משתלב עם הלימוד. סברה שלך, מותר סברות, אבל לא בקבלה. סברות זה טוב בלימוד גמרא. אור פנימי, יש לנו זמן? 5 דקות. אור פנימי, לאחר מכן, כן, אני אחרי שעשיתי את החשבון בראש, ויצא לי שם התקשרות עם הרצון שלי, אני פחות או יותר לא יודע מה לקבל, מה לא לקבל, מתבצעת ההחלטה בפועל. ואז זה כלי? אה? ואז זה לא שורש כלי, זה כלי. לאט לאט, עדיין אין לי כלי. עדיין אין לי כלי. קיבלתי כבר, זה שלי. לא קיבלת כלום. טוב. מה זה כלי, שי? כמה אני יכול לקבל? כאן יש לי שורשי כלי, שאני עוד לא קיבלתי, אלא רק בכוח. אם אני נותן לך עכשיו 5 שקל, אתה מקבל? אני לא מקבל. 5 לא, אני לא... נגיד. זה לא יזיק, 5 שקלים זה לא יזיק, בקבוק חלב. נגיד אתה מקבל את זה. אוקיי? אז כשאני מקבל את זה, זה לא כלי שאני קיבלתי? זה נקרא שקיבלת, השאלה אם נהנית מזה. ברור שאם אני מקבל אני נהנה. ואם אני אתן לך 100 שקל? אם הייתה לי מחשבה, אחרי שהייתה לי מחשבה וקיבלתי את זה... יפה, אבל אם הייתי נותן לך 100 שקל במקום... 5 שקלים הייתי נהנה הרבה יותר. הרבה יותר. ואם הייתי נותן לך מיליון, עוד יותר. יפה? לא. מה אני אעשה עם המיליון? לא חשוב, בוא נגיד שאתה חכם, אתה יודע מה לעשות. אני לא מסוגל, במכה אחת לקבל אור כזה גדול של מיליון. חזק וברוך, אבל העניין הוא שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת לך מיליון. מיליארד. רק שאתה לא יודע לקבל את זה. אני צריך גם לתת אחר כך למישהו אחר, מה אני אעשה? עזוב לתת, אתה לא יודע לקבל את זה. זה מה שאמרתי, אני לא יודע בכלל. זהו, כי הכלים שלך יישברו. התרסקו, לא יישברו. זאת אומרת, אבל אם אתה איבדת משהו, ובאו ואמרו מצאנו את זה, איך התענוג שלך? עוד יותר, כי זה היה שלך ונעלם לך. לכן בפעם הראשונה כשאתה מקבל משהו, זה לא ממש השתוקקות. לכן כשאתה אומר שזה פה עושה כלים, לכן יש לי הסתייגות. כי הכלים אתה תגלה אותם אחרי שהאור שלך ייעלם. אז תגלה את הכלים. את ההשתוקקות למה שהיה ונאבד. הפוך על הפוך. זאת אומרת, לאחר מכן מתבצעת ההחלטה הנ"ל בפועל, זה עדיין החלטה, לקבל בפועל. דהיינו חלק מן האור ישר המלובש באור דחסדים, חוזר אל מקום הפה, ממנו יצא. הוא חוזר לפה.
הוא חוזר לפה. נכון. ואז, ברגע שהוא חוזר לפה, הפה מתרחב, מלכות דראש מתרחבת, המלכות דראש מתרחבת. יש לה 4 חלקים למלכות דראש. פרינה ראשונה, פרינה שנייה, פרינה א', פרינה ב', פרינה ג', פרינה ד'. תמיד אנחנו יודעים שמי שלא מקבל זה פרינה ד' של המלכות, כי אין לנו משהו אחר, יש רק מלכות אחת. ומתפשטת מנעובה, זאת אומרת מן המסך ולמטה. זה מה שאנחנו רואים באדום, זה ההתרחבות של המסך. טוב, תודה רבה. ההתרחבות היא פה, או זאת כל ההתרחבות? זה כבר כניסה פנימה. ההתרחבות זה מן הפה, כמה שהיא מסוגלת... עד הטבור. עד הטבור. מצוין. אבל עדיין אין טבור. עדיין אין טבור. ברגע שהיא קיבלה פה את האור, המלכות שמה פה מסך על מנת שהאור לא ימשיך. ואז זה הטבור. בסדר? כן, בטח. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. שבת שלום לכולם. דוד,